400 ימים שאני בלי מתן. 400 ימים שאימא לא ישנה, לא אוכלת, לא נושמת. ציון 400 ימי שבי של 101 החטופים עבר אתמול בלי התייחסות מיוחדת של הממשלה או גורמים רשמיים. גם אתמול הפגינו המשפחות. אנחנו נדאג להרעיד את המדינה! עסקה! אחרי הפרסום של כתבתנו גילי כהן על פרישתה של קטר מתפקיד המתווכת וגירוש מנהיגיה של חמאס מקטר, מנסות המשפחות להבין איך ומול מי יתנהל כעת המסע ומתן. קטר היא כמו העורך דין שיש לו את שני, הוא מייצג את שני הצדדים לפי האינטרס שלהם, אז היא מחזיקה ומג'נגלת עם כל הכדורים האלה. אז עכשיו היא אומרת שהיא תסגור את משרדי חמאס, ועם מי נדבר? אחרי שסינואר הלך אין לנו עם מי לדבר, עכשיו גם נגלה אותם ביום ה-400, אז נחכה עוד 100 יום שיהיה עם מי לדבר. לא באמת הקטרים יוצאים מהמשחק הזה, הם קיבלו תפקיד מאוד משמעותי כמתווך, בתוך הסוגיה המאוד מאוד סבוכה הזו, לדעתי הם גם לא יוותרו עליה בכל כך בקלות, ואנחנו נראה את הקטרים שוב בזירה הזו, עם הצעה חדשה. הידיעה הזאת על פרישתה של קטר מהמסע ומתן, מגיעה אחרי פיתוריו של גלנט והמסר הברור שלו, בהצהרה הפומבית עם פיתוריו. אפשר להחזיר את החטופים, זה כרוך בפשרות, חלקן כואבות. ביקורת חריפה עוד יותר העביר בפגישה עם משפחות החטופים טרם עזיבתו את הלשכה, על כך שבשלו התנאים לעסקה, וכי יש אדם אחד שמחליט, והוא ראש הממשלה נתניהו. ברגע שראש הממשלה יכריז שזו המטרה העליונה, כי כבר השגנו את שאר מטרות המלחמה, אני מבטיח לכם, מסע ומתן מואץ, ממשל האמריקאי הנוכחי והנכנס, יש לנו הסכם תוך שבוע. העיניים נשואות ללשכת ראש הממשלה בירושלים, אבל גם לבית הלבן ולאדם שהצהיר לא מעט במות שהוא זה שיוכל להביא עסקה. משפחות החטופים רואים בטראמפ כהזדמנות גדולה, אמיתית, להביא רוח של שינוי לתוך המצב הסבוך הזה. אנחנו יודעים שלארצות הברית יש את היכולת לדחוק בכל הצדדים. 401 ימים חלפו, החורף גם כאן, וכן, גם את הלילה הזה יעבירו החטופים במנהרות חמאס.